שלום, אין היה ברכות ט' רשב"י ט'. אמרו לה, נקטינן אין אוכלוסה בבבל. תנא, אין אוכלוסה פחותה מ-60 ריבו. כי כידוע שיש הלכה, הרואה 60 ריבו, מברך, וכן הלאה. אבל זה, הרואה אוכלוסה מברך. אוכלוסה זה 60 ריבו, ואין אוכלוסה בבבל. גם אם יש 60 ריבו. ובארץ ישראל, אם יש פחות מ-60, זה לא. צריך גם ארץ ישראל, גם 60 ריבו. אז כמובן, זה שתי קושיות. למה צריך 60 ריבו? עם זה עם. עם ישראל זה עם ישראל. אם אנחנו שווים, אנחנו שווים. ברוך אתה אדוני מלך השמיים והארץ. אם אנחנו מעט, אתם המעט מכל העמים. אם אנחנו עם, אנחנו עם גם בגלות, גם בחוץ לארץ. אם אנחנו לא עם, אנחנו לא עם גם פה. העיקר הבפנים, הערך. הקדושה. להבין את מושג הכלל ברום מעלתו. כל זה מתייחס למושג הכלל. שזה מושג לא פשוט, הכלל. הכלל, בגלות לא היינו כלל. היינו עם מפוזר ומפורד בין עמים. פה יהודי, שם יהודי. פה קהילה, שם קהילה. הרב סולובייצ'יק בספרו. כל דודי דופק מדבר. קהילת ההוד, קהילת ההדר, קהילה כזאת. כלל, זה לא אוסף של אנשים. כמו שטייפ זה לא אוסף של רכיבים, זה לא פועל. צריך שיהיה מסודר יחד. וקל וחומר שאדם זה לא אוסף של איברים. אוסף של איברים זה אדם שמת, עושה ניתוח מתים, מפרקים. אדם יש יחסי גומלין בין כל האיברים. זה כלל. מה הדין אדם שמת, אסור לכהן להיכנס, משנה או הלות. ואם נשברה לו הנפרקת, הוא מת, אסור להיכנס. אבל הוא זז. אז הוא חי. לא, אומרת המשנה, הוא מת. יש כאלה תגובות, רפלקסים. הוא מת. כמו זנב על התא, אומרת המשנה. נתקע זנב על התא, מתנתק מעל התא, הוא ממשיך לזוז. אבל זה לא אומר שהוא חי. אומר הרמב״ם שם בראש המשנות, הוא לא, נכון הוא זז, אבל זה לא מהכוח המרכזי של הלטאה. נתפס הזנב בקוצים, הלטאה משחררת את הזנב. אז
אז הזנב הוא זז, או יש לי תולעת. כל טבעת היא עצמאית. תולעת נחתכת לשתיים. יש שני תולעים. אז הכלל זה לא אוסף של איברים. זה אורגניזם שלם. צריך להבין מושג הכלל, שקשה להבין אותו בגלות, או קשה להבין אותו היום, כי שנה לא חיינו חיי כלל. עכשיו, הוא לא מסביר פה מה זה כלל. הוא מסביר בספר שו"ת משפט כהן למישהו מה זה כלל. לא שותפים. שותפים זה לא כלל. ציבור זה כלל. שותפים לא. כל שותף הוא מקבל חלק. כל שותף יכול להתנגד. יש עם ישראל מביא קורבן. שותפים מביאים קורבן. תוך כדי זה, אחד מהשותף מת. אי אפשר להביא את הקורבן. כי לא מביאים קורבן של אדם מת. אז איך אפשר להביא קורבן ציבור? מהרגע שהפרשת את הקורבן, עד שאתה מגיע, מת יהודי. אז אי אפשר להקריב אף קורבן. הרי זה קורבן של כלל ישראל. הסטטיסטית מת מישהו. מה? גם נולד. נכון, אבל להקריב קורבן בשביל מת אי אפשר. אומרת הגמרא, ציבור לא מת. ציבור זה אחד מת, אחד נולד. האדם הזה מת, אבל הציבור לא מת. בגוף יש תאים שנופלים. כל הזמן נופלים תאים. לכן זה כזה יפה. אתה הולך למקלחת, עורדים תאים. ברוח נופלים, הכל, הכל. בשירותים, תאים. תוך כך וכך זמן כל התאים מתחלפו. לכן הם חדשים. וזה במדויק. תאים נופלים, תאים מופיעים בדיוק באותה מהירות. כשזה לא אותה מהירות, יש כזה מחלה פסוריאזיס, נכון? יש פה כתמים, פה, שם, לא נעים. כי זה לא בדיוק אותה מהירות. אדם רגיל זה אותה מהירות להפליא. אז יוצא שאחרי שנה, נגיד שנתיים, אתה לא אותו בן אדם. אני אותו בן אדם, אותו בן אדם. אבל זה תאים אחרים, ואתה בביוב, וזה... אל תפריע. זה הספינה של תסאוס. ואני נסע הרבה. לפעמים נרכב חלק מהספינה. מחליפים קרש, עוד קרש, עוד קרש, עוד קרש. בסוף, בקרשים הישנים, זמים במחסן, בנמל. בסוף יחליפו כל הקרשים. ומהקרשים שבמחסן, יחכיבו ספינה. איפה הספינה של תסאוס? זה החדשה. מחליפים, מחליפים. שאלה ידועה. אז הגמרא אומרת, ציבור לא מת. הכלל לא מת. התא הזה מת. אני עכשיו אני מגרד, מוריד מיליונים מיליונים תאים. הם מתים. אבל אדם הוא לא מת. כי הוא אורגניזם. הציבור לא מת.
זה אותו ציבור. לכן אני יכול להקריב קורבן. זה המשל שהוא מביא שם. עכשיו להביא את מושג הכלל ברום מעלתו. צריך שיהיה במכשירים שיעמידו את הכלל בתור אומה שלמה, שאז יוכר עניין החטיבה של האומה. זאת אומרת, יש הכלל ויש לו מכשירים, עזרים, שבלעדם הכלל נופל. יש פה שולחן יפה מעץ, ופה יש כזה ברזל להחזיק את השולחן. זה הברזל הזה, אבל בלעדו השולחן נופל. זה יהיה פלטה על הרצפה. הם מכשירים, אבל הם הכרחיים. אחרת אין שולחן בלי הרגליים. הכלל לא תלוי בפרטים, כי פרט הולך ופרט בא, פרט מת ופרט נולד. השולחן תלוי ברגליים שלו. אפשר להגיד גם על קורבן ציבור שתלוי באחד. לא, הוא לא תלוי באחד, כי הציבור קיים. וגם אם נפלו לך תאים מן היד, אתה אותו בן אדם. כי אחרת הרוסתרה תגיד, תחת החופה, אתה לא מי שהכרתי. למה? הנה אותו בן אדם, לא, התחלפו תאים, לא, לא, אז אני כבר לא מסכים. עכשיו כל אחד צריך לשכנע אותו כפי מצבו. זה אותו בן אדם. דור הולך ודור בא, והכלל תמיד עומד. כי זה אורגניזם. זה לא אוסף של פרטים. אבל פה הוא אומר שיש מכשירים. השולחן זה זה. אבל בלי זה הוא ייפול. וגם עם הרגליים הם קצת עקומות, אז זה מתנדנד, אי אפשר לכתוב. הוא עדיין יהיה שולחן. מה? הוא עדיין יהיה שולחן? לא. אם השולחן מתנדנה, אתה לא יכול לעשות כלום. תשים מחה, כי פול על המכנסיים. אפשר להגיד שהמכשירים הם אמצעי למטרה? הם אמצעים. הם לא חלק מה... לא, הם אמצעים. הם מכשירים. אם אתה לא תבנה סוכה, לא יהיה לך סוכה. אבל אתה לא מקיים מצווה בבנייה. אבל איך היא לא תיפול מן השמיים? שעכשיו זה ילבוא אליו כל המכשירים שיעמידו את הכלל בתור אומה שלמה, שאז יוכר עניין החטיבה של האומה. מה זה חטיבה? זה אחדות. בגמרא, אתם עשיתוני חטיבה אחת. מוצר הגאונים הוא מסביר מה זה חטיבה. יש בגד מורכב מחלקים. איך הם מופיעים יחד? הם תפורים. רואים? פה יש תפר. זה לא יפה, תפר. גם פה בחוץ רואים תפר. זה לא יפה. אז מה עושים? על התפר רוקמים יפה, ואז לא רואים את התפר. הרקמה הזאת היא נקראת חטיבה. היא עושה את הבגד לאחד, ואתה לא יכול לדעת איפה זה חובר. ככה זה האומנות אז. אבל בלי שיש עכשיו אופנה ללכת עם כזה, עם חולצת טריקו הפוך, כדי להיות מיוחד, הולך דווקא הפוך.
כתוב בשולחן ערוך, זה לא ללבוש בגד הפוך. למה? זה לא יפה, מה? זה מגונה. מה? אבל עכשיו זה אופנה. ללכת עם הפוך, עם ג'ינס קרוע, עם ג'ינס עם כתמים. זה אנשים, זה לא... משהו לא תקין בראש. קולצה הפוכה זה אסור היום? מה? אם קולצה הפוכה זה נחשב יותר, זה אסור היום? ודאי, כתוב שאסור. מה זה נחשב יפה? זה לא נורמלי, נו. למה הוא עושה את זה? כדי להפגין. אני לא הולך בתלם. אני מורד. בחברה? כן, אני מורד בחברה. במה אתה מורד בחברה? חוץ מהחולצה? אתה רוצה למרות בחברה, אל תדבר לשון הרע, אל תגנוב, אל תהיה צנוע, הוא מורד בחברה, בחולצה. אוקיי, אני אמר. בקיצור, ובעם השם, אלה, יגלה אז יתרונם הכללי בתור גוי, ובעם השם, אלה, יגלה רק אז יתרונם הכללי. בתור גוי גדול וקדוש, או. אז יש העיקר שאנחנו גוי גדול וקדוש. אז יש רבנים שפמרו. לא צריך ציונות. אנחנו גוי גדול וקדוש. אם אתה גוי וגדול וקדוש בגלות, אתה גוי גדול וקדוש. לא צריך את ישראל. אם בארץ ישראל אתה לא גוי גדול וקדוש, אתה לא עם ישראל. ודאי. אבל כדי שהגוי גדול וקדוש יופיע ויתגלה, יש צורך במכשירים. הרב הזה הוא נותן שיעור נפלא. באים 10,000 אנשים, אבל אין לו קול. מסך מיקרופון. מה זה סתם חתיכת ברזל? כן, אבל בלי זה לא שומעים מה שהוא אומר. אז כל יתרונו הולך לאיבוד. אז יש צורך באמצעים, במכשירים. המכשירים הם הארץ והמספר. יש שני מכשירים. בלי הארץ הגוי גדול וקדוש לא בא לידי ביטוי. וגם בלי המספר. מועטים מדי. משל, ספר הכוזרי. אתה נוטע עץ נפלא במדבר. אז הוא לא יצמח. אתה נוטע אותו בחממה. פלאים. אנא לא נניח כל דבר על העציצים. אתם רואים איזה מאחור כאן של הפרחים וזה. אז העיקר זה העץ הנפלא. אבל הוא צריך אדמה טובה. אחרת הוא יקמול. צריך אחרת. גם צריך מספר. בלי מספר. מניין צריך עשרה. מה זה משנה? עיקר העיקרון. לא, צריך עשרה. מספר. סנהדרין, סור 70. עדיף 60 טובים מ-70, אבל בסדר. צריך 70. וצריך לאכול כזית. אני אוכל פחות מכזית, אבל לאט. לא, צריך לאכול כזית. הכמות היא לא עיקר, העיקר זה איכות, אבל הכמות היא מעמידה את האיכות. אז זה האמצעים, הארץ במספר, המחשב, הארץ, ארץ הקדושה, רק היא בעזרתה, היא עוזרת, עזרתה הרוחנית, ההיסטורית, בחומרית, בכל תנאיה. נתראה בתור עם שהוא מה מובן באוכלוסה.
הארץ עוזרת שהיא יופיעה. איך היא עוזרת? היא עוזרת עזרה רוחנית. יש קדושה בארץ. היא עוזרת עזרה היסטורית. היא מעצבת את הרצף הדורות. עזרה חומרית. כלכלה, ביטחון. בכל תנאי. כל מה שיש בארץ, אז נתראה בתור עם, שהוא המובן מאוכלוסה, אוכלוסה עם. ומה? אמנם בבבל, מקום הגלות ממשלת זרים, לא נוכל להתייצב בתור עם. המהר"ל בהתחלת ספר נצח ישראל. יש שלושה תנאים. צריך להיות בארץ, עצמאים ביחד. ולא עם מפוזר, ולא עם בארץ אחרת, ולא עם תחת שלטון אחר. אז יש שני מצבים לעם, הוא אומר, טבעי, לא טבעי. מתי אתה טבעי? כשאתה ביחד, עצמאי ובארץ. אבל אם אתה לא ביחד, או לא עצמאי, או לא בארץ, אתה לא טבעי. אז שם הוא מונה שלושה אמצעים, פה שני אמצעים, מקומות אחרים, הוא מונה את הכוח ואת המספר. יש אמצעים. אז בבבל, מקום הגלות, ממשלת זרים, לא נורא להתייצב בתור עם. ולא יקבלו ענייננו הכלליים תכונה כללית לאומית. אנחנו לא עם, אלא מה אנחנו? אוסף של יחידים. זה לא אוטו, זה אוסף של חלקים. כי הוא צריך לעבור, עוברול, לא יודע. על כן, לא יתראה בהם ההוד והדר ששופע לכללות הלאומית. זה לא יתראה, זה נמצא. זה גנוז. זה רזרבי. זה בכוח, אבל זה לא בפועל. זה יקום לתחייה בעזרת השם. אבל כרגע, זה לא מתראה, זה לא מתגלה. שמתאחדים על ידה, כל פרטי אוכלוסה באחדות נפלאה. כמו באורגניזם של גוף. אמנם הרמב״ם כותב בספר מורה נבוכים שעם הוא אוסף של יחידים, אבל זה בגלל שהוא כותב בשביל אנשים שהראש שלהם אריסטו. וזה מה שחשב אריסטו. צריך לדבר על אנשים בשפה שלהם. רבו של אריסטו, אפלטון, סבר שעם זה אורגניזם. אבל מה זה מאכפת לנו? זה גוי וזה גוי. מאכפת לנו איזה יהודים הרמב"ם מדבר איתם. הוא מדבר עם אנשים שיש להם ראש אריסטו. אז הוא אומר, העם הוא אוסף של פרטים. אז לא להקשות על פה מהרמב״ם ומפה על הרמב״ם. הרמב״ם זה מה שנקרא בגמרא, לדיתכם, לשיטתכם. אתם חושבים שזה עם, בסדר. על יסוד זה אני אוכיח לכם כמה דברים. כן. היא לא טעות חמורה, היא הסתכלות חלקית. זה נכון שעם הוא אוסף של יחידים. הרי זה בדיוק מה שהוא עומד לומר עוד מעט, המספר. זה נכון שעם צריך מספר. עם הוא גם אוסף של יחידים. אבל הוא לא רק, האוטו הוא גם אוסף של חלקים.
הוא לא רק אורגניזם מורכב. ואם חסר חלק אחד באוטו, אז האוטו לא נוסע. אז זה לא שקר, אלא זה חלק. אפשר לומר שכל חלק הוא שקר. אפשר לומר. אז כל המפרשים של התורה הם, זה הם שקר. כי כל המפרשים, כל אחד, הוא לא אומר את כל הפירושים. אז אפשר לומר הוא שקר. אם הוא טוען שהוא כל הפירושים, אז זה לא טוב. אבל הוא לא טוען, הוא אומר, הנה, זה הפירוש שלי. וגם, אם יקבצו קיבוצינו בארץ השם, ארוך השם, בארץ, צריך עם המקום להיות הריבוי מתאים. לעניין הלאומי הראוי. כדי להיות עם, יש מינימום. כדי להיות בצבא, כיתה יש מינימום, מחלקה, פלוגה וכו'. מחלקה, נגיד, צריך 30 אנשים. יהיו רק 5. אז יש לנו מחלקה קטנה. לא, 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 זה לא מחלקה קטנה. זה לא מחלקה. יש מינימום כדי להיות מחלקה. אז מה נעשה? תביא עוד חבר'ה אחרים. נרכיב מחלקה חדשה. זה לא מחלקה. ריבוי מתאים. לעניין הלאומי הראוי. שבט. יש רשימה כמה יש בכל שבט. 10,000. לי יש שבט קטן. שבט הרועה, 10 חבר'ה, בסדר, אנחנו מדברים פה לא על שבט בני עקיבא, אנחנו מדברים על שבט במומה. שם ירא קיבוץ יוכל להיקרא עליו שם, מפלגה, קבוצה, או כיתה, אין זה עוד האוכלוסה. גם מפלגה זה יפה, גם כיתה. אבל זה לא עם. ולא באלה יתגלה לנו חוכמת חכם הרזים. קודם ראינו הברכה חכם הרזים. מה עם הרזים? שכל יהודי ויהודי הוא שונה מיהודי אחר. וכל היהודים השונים האלה, הם עושים דבר שלם. זה פלא. כמו גוף האדם. שיש עיניים ואוזניים, וזה... סוגים של תאים. מאות סוגים, אלפים. ובדם תאים כאלה, ובריאות תאים כאלה, וכל תא ותא הוא פועל בצורה אחרת, וכל התאים יחד. מסתדרים להרמוניה נפלאה. פי בלילות. חכם הרזים. זה הרמוניה שאי אפשר לתאר. וכל זה התפתח מתא אחד. ואתה התפרד לשניים, לארבע, וככה אתה גדל, גדל, גדל מאוד עוד עוד תאים, והתאים מתמיינים. זה יד, זה רגל, זה אוזן, זה לב, זה מוח, זה ריאות. אני לא מאמין. אתם מאמינים בזה? לא. אי אפשר להאמין. אבל אי אפשר להכחיש מה שאיננו רואות. גנבו ילדים קטנים, אני לא יודע, תינוקות, זרקו אותם לקוטב הצפוני. במקום נידח, גדלו, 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 הגיעו לגיל 40, הפליגו בספינה, הגיעו למקום, רואים איזו אישה מחזיקה ביד, תינוק. מה זה? זה זז.
כן? איפה השגת את זה? איזה קטן. אני אומר, זה... שמחתי בבטן. כן. ואת חושבת שנאמין בזה? זה שטויות האלה? שמח לך בבטן, כן? ככה גדל, בבטן. עם כל האיברים והכל. נכון? זה לא יאמן. אבל אנחנו רואים. אז מה אפשר? להכחיש את המציאות. אז יש בגוף מיליארדים. מיליארדים של מיליארדים של תאים. והם שונים. והם מסתדרים יחד. והם צריכים אחד לשני. ותאים שעושים עיניים שרואים. ואוזניים ששומעים. ומוח. שלומד עינייה, ועצבים שנותנים פקודות, וידיים זזות, ורגליים זזות, ופה תאים, זה, יש פה, ואפשר לדבר, מדבר דברים, מקבל פקודה מהמוח, מה לדבר? וזה אפשר להתעלף, מסתכלים על הדבר, רק רגילים. רגילים, אז לא שמים לב. אני אעשה לך שבכל יום, ערב, הבוקר והצהריים, הטוב כאילו אוכלו הרחמי הרחמי וחסדי הרחמי זה. אותו דבר באומה. אחד הוא נגר, אחד הוא סנדלר, אחד הוא תלמיד חכם, אחד הוא זה וזה. וזה בונה אומה. אז אומה זה לא אוסף של יחידים. כי הסנדלר צריך את הנגר. ושניהם צריכים את אופי הלחם, ושלושתם צריכים את תלמיד החכם. ותלמיד החכם צריך מי שזורע, וכולם קשורים לכולם, ותלויים כולם בכולם. זה רזים, זה רז. שאנשים הם שונים, ויחד הם בונים אומה. אז אתה רואה, אוכלוסה, ברוך חכם החסיד. אבל אין אוכלוסה בבבל. כי בחוץ לארץ אנחנו לא יכולים להתפתח כפי טבענו. וגם צריך מספר מינימלי. מה המספר המינימלי? 60 ריבו. הוא המספר ההכרחי. לפי תכונת עם השם. מינימום 60 ריבו. כאשר עד זה המספר, היה עיכוב. עד שעמדנו עליו להיות עם בתחילת היותנו, לעם בצאת מצרים. היינו במצרים, עוד לא היינו עם. לא יכולנו לצאת ממצרים, לא היינו עם. הגענו ל-60 ריבוע, יצאנו. אבל אולי עכשיו... אפשר פחות, אפשר יותר. לא, לא, לא. למה צריך 60 ריבו? ולא 30 ריבו? אני לא יודע. צריך 60 ריבו. בשביל עם ישראל. אולי עם אחר פחות, אולי עם אחר יותר. עם ישראל צריך 60 ריבו. אנחנו אותו עם ישראל, כן. אז צריך עדיין 60 ריבו. אל תגיד. זה השתנה. אז 60 ריבו, היום 30 ריבו. לא, זה אותו עם. ולכן הוא אומר, ולאורות ניתן, כי לא נתחלפו תנאים הלאומיים במאומה. לא השתנה כלום מהאופי הלאומי של עם ישראל. על פי מרוצת הזמן השוטף. נכון, עברו דורות, אלפי שנים, אנחנו אותו עם. אותו עם? אותם 60 ריבו. כי יוסוד לאומיותנו תלויה ודבוקה היא בשם השם אלוקי ישראל הנקרא עלינו ודברו קיים לעד. עם אחר הוא משתנה. היוונים של היום זה לא היוונים של זמן החשמונאים. האיטלקים של היום זה לא הרומאים של אז. ולא המצרים ולא העיראקים ולא האיראנים. הם השתנו, זה לא אותם האנשים בכלל. למה?
כי הם תוצאה של תרבות, של תנאים היסטוריים. אבל הם משתנים, אז העמים משתנים. אבל עם ישראל זה דבקות בשם. בשם לא משתנה. אז אנחנו לא משתנים. אנחנו אותו עם. זה לא משנה אם יש לנו משקפיים, אין לנו משקפיים. אנחנו אותו עם. כי יסוד לאומיותנו, תלויה ודבוקה היא, בשם השם לו, כי ישראל יקרא לנו, הוא דברו גם לה. על כן, אותו המספר, שכלל בקרבו את סכום הדעות והמפלגות וערכיהם הפרטיים מראש מקדם, מספיק גם כן לעת כזאת, למיד בנו את הצביון הכללי. אז היה מספיק 60 ריבו, אם יש יותר, עוד יותר טוב. אבל מינימום 60 ריבו, גם היום, 60 ריבו. חז"ל אומרים, יצאנו ממצרים 60 ריבו, הגענו לארץ 60 ריבו, וכן לעתיד 60 ריבו. ולא יעזו גם כן עד כה יחידים לומר שהם בדעתם הפרטית יעמידו לנו גדרים לאומיים. אם אנחנו לא 60 ריבו בארץ, שאף אחד לא יעיז לומר שאנחנו עם. על פי כל מיני תיאוריות, מה זה עם? אם אנחנו לא בארץ, בזמן הרב קוק לא היו 60 ריבו. אם אנחנו לא בארץ 60 ריבו, אנחנו לא עם. אנחנו אנשים טובים, אנשים נחמדים, אנחנו לא עם. ואל תתחיל להמציא לי הגדרות מה זה עם. העם זה דביקים בשם. וכדי להיות דביקים בשם צריך 60 ריבו. אז כל זמן שלא נהיה פה 60 ריבו, אנחנו לא עם. כי היום לא תהיה. זה לא ייתכן. לא ייתכן שנהיה פה עם עכשיו, מציון, פחות מ-60 ריבו. עם ישראל גוי מעולם הוא, זה עם נצרי, אותו עם, לא כמו האיטלקים, אותו עם, שכל כלי יוצר עליו ויצלח, ילעג למהרסיו החיצוניים והפנימיים. אי אפשר לשנות. כל הזמן יש שרוצים לשנות, ויש מתייוונים, ובימים יש כל מיני מודרניים, רוצים לשנות את עם ישראל. לא יצליחו. זה לא אומר שצריך לרדם בשמירה, צריך להילחם על תרבות, על התרבות האמיתית, יש שם פתקים, כן, להילחם, להחתים. ודאי, זה שום דבר לא בא לבד, אבל לא יצליחו. ועכשיו נבואה של הרב קוק. באוכלוסה שתהיה לא בארץ הגלות, כי בארץ ישראל, ובמספר ראוי 60 ריבו, תהיה תחילת צמיחת קרן לבית יעקב. בהקמת המדינה היינו 60 ריבו. 650,000 בהקמת המדינה. אז זה קצת יותר מ-60 ריבו. זה כולל מע"מ. היינו 60 ריבו. מה? על פי, כן, על פי הגמרא הזאת. לא, גם אמרתי, יעשה מצרים 60 ריבו, הגענו לארץ 60 ריבו, וגם לעתיד 60 ריבו. גם בספר כל התור. שאלו את הגאון מווילנה, איך גאולה? הוא אומר, צריך 60 ריבו יהודים. אמרו לו, זה לא מציאותי. אמר, הפתרון הוא בסוד תת-קצת. 999. אתה תורם אחד, השם משלים לאלף. כמו שכתוב, הקטן יהיה לאלף. אנחנו נביא 600, והקדוש ברוך הוא ישלים ל-600 אלף.
עלו תלמידי הגר"א 800. זה העלייה הכי גדולה בכל ההיסטוריה. מה זה החורבן? עכשיו מה זה 800? כל יום עולים לארץ 800. אבל אז היה לי עצומה. היה מספיק 600. טוב, כולל מעם וזה... 800. אבל זה התפתח, התרחב, וזה... 60 ריבו. גם שם אותה נבואה. חזל אומרים. לעתיד לבוא 60 ריבו. יש ספר... התקופה הגדולה של הרב מנחם קשר. אז יש לו פרק ארוך על סימני הגאולה. אז הוא גם מביא את הסימן הזה, 60 ריבו. מביא מקורות חז"ל. אז הוא מנבא. כשהוא יהיו פה 60 ריבו, גם את השחרור. הצהרה על הצהרה למדינה, 650 אלף. טוב, אבל מלחמת השחרור התחילה לפני ה' באייר. מלחמות פנימיות התחילה כבר ב... למה כ"ט בנובמבר במחרת. י"ט כסלו. טבת, שבת, אדר, ניסן, אייר. חמישה חודשים לפני כן. כבר התחיל. כבר הייתה החלטת האום שאנחנו עם וזה וזה. אולי אז היינו 60 ריבו, לא יודע, זה לא משנה. כתוב הפוסקים שמעגלים מספרים. כמו מספר השבטים, לא, 46,000. 46,600, לא 42. בערך. נבואה. וכן היה. ובזה איננו בטוחים שתהיה נאמנה על פי רוח השם אשר עלינו. להקים עדות ביעקב ותורה לשום בישראל להיות לעם לבני השם. בטוחים. אז העיקר זה הקדושה. בגדי שיקדוש יעקב ואת אלוהי ישראל יריצו. הקדושה והדביקות בשם. אבל צריך אמצעים. הארץ במספר. אשרינו שזכינו להתקיימות הנבואה. זה גם בסידור הולטריה. כי בסידור הולטריה יש אחרי שחרית, ברכות. הרואה זה או זה. זה האוכל בורא פרי עץ, בורא פרי אדמה. אז יש גם הברכה הזאת. הפסקה הזאת של עניה, שהיא גם מופסת בסידור לפריה. עיין שם.